סיימתי כרגע ביקור בחטיבת אפרים עם הרמטכ"ל וצמרת פיקוד המרכז. ההנחיה היא ברורה, לפגוע במחבלים בכל מקום שהם נמצאים, עם כל סוגי האמל"ח. אנחנו נותנים את כל הגב לצה"ל, למשטרת ישראל, לפגוע בכל מחבל, אם זה בירושלים, אם זה ביהודה ושומרון או בכל רחבי הארץ. מי שמרים יד על אזרח ישראלי או על חייל צה"ל, דמו בראשו.